זה הפינאלי, סבלימינלי, ריקלי, ניטרלי. נכנסתי למשחק, למה המשחק אוניברסל, לא נורמלי, זה בא לי, היפ-האפ אורגנל, אוכל את כל המתחרים, נקרא לי קניבל. כל מה שצריך זה בתיכון, מיקרופון, כישרון, סגנון, עוד שיר לי ההמנון, אני האור מציון, ואין לי מחירון, אז שכולם יפלו, אני אהיה כאן אחרון, סטאר, מרו, נאמר 1, איצ'יוואן, לא בזרם של כולם, אבל בזרם של הגן, מטורף, כמו כפות של קוקאין, אבל חכם, שם טבסקו על קלדום, בנות טובות שאני חם, אם נרדפתי, בחיים אני לא מחליט, ואם רציתי, את סיומן הייתי מעביד, אז תבין, חוקים עליי לא תופסים, עובדה אני לא איתו, אבל כולם קונים ומחזיקים. היו מוכרים מילים, אז אני חנות נפעל סב במנהל בתים יודעים יותר מסים את סיגל וחדים לדיסק יותר משחיבו למון גיחל יש לי טכניקה מילולית רבית דרגה של רמטכ"ל אני המקור, בלי שום קשר לציפור אני הראשון שכל אחד מכם יזכור אלוהים ישמור האור רותח כמו קיטור לא חכה בשום תור ישר רותח כמו מסור תזכור, סנדק חכם לא הולך יפה איש המערות לא מפחד מהטלסה שולט תעשייה שלמה מהמרצף כמו שף לכם בעורף לא אל תתבלבל, מאחורי האור עומד אח שלי הצל תתפלל שהקרב של ישראל אומר חיים מסובכים אבל אל תתעסק עם עם וכמה ה-MC אולטימטיבי, כל כך פרובוקטיבי, אז תראי אותי תרטיבי משמיעים אותי ברדיו באופק כל כך אינטנסיבי שהצל הפך להיות MC רדיו עכשיו דממה הצל על הבמה כל כך חם שהקהל בא עם קנה מגנז כן אני לוהט, כן אני פולט שמסתכלים עליי רק עם משקפיים של ארנל ישראלי עצבני אימתי אמיתי סאפר MC קרימינלי אני סבלימיני ריקלי זה אחי אנא נודי כאן ששת קוראים אז אני כל כך מחתרתי שהשטן מביק אותי מקיף אותך בקול שלי סאונד DVD עם סגנון ייחודי הגלתי בלעדי הצל זה אני חתום ב-TACD כמו הבקבות